יש לי בשורות טובות בשבילכם. יורד גשם. דיברתי עם הוועד של המושב, והם מוכנים לעזור. רק יש להם תנאי אחד. שנשלם להם את כל החובות? לא. הם רוצים אברהם שתבוא לתפילה היום בערב. זאת בדיחה טובה, אודי. אתה יכול להגיד להם שגם אם חיי יהיו תלויים בזה, רגלי לא תדרוך במקום הזה. אברהם, זה לא לבית הכנסת. זה בחוץ. גם אף אחד לא מספר לך שתתפלל. רק שתפגין נוכחות. זה הכל. נו, זה לא כל כך נורא, אבא. אני עם האלוהים שלהם וגם שלך, ואמרתי מזמן, השארתי אותו שם, קבור, יחד עם ההורים שלי והאחיות שלי. אתה מבין?